ברוכים הבאים לעונה השנייה של לקראת שבת. אנחנו בפרק השלישי ואנחנו מקווים שתבורכו מהשיחה ומההלל. בפרק זה נצטרף לליליאן ואביגיל כשהן משוחחות על המקום בו אנחנו נמצאים בהווה, להיכן שהיינו בעבר. האם בנקודת הזמן בה אנחנו נמצאים היום, אנחנו יכולים להסתכל לאחור ובדיעבד להיות שמחים בידיעה שמילאנו את הזמן שהיה לרשותנו בצורה מיטבית? נסיים עם הלל בהדרכת שי, אז בואו נתחיל. היי אביגיל. היי ליליאן. טוב לראות אותך שוב. טוב להיות פה שוב, תודה. אני התעקשתי להזמין אותך גם בעונה הזו. איזה כיף. כי עד כדי כך נהניתי מהשיחה הקודמת. אז החלטנו להמשיך לדבר, לא באותו נושא, וחשבנו ביחד וכל אחד בלחוד מה יהיה הנושא הפעם. ובחרת במשהו מאוד מסוים, שמתאים לשלב שאת נמצאת היום. אני בטוחה שיהיה רלוונטי לאנשים בגילך, לאנשים צעירים יותר, צעירות יותר, וגם לאנשים מבוגרים יותר. נכון. מה הנושא? אז בגדול, כשבאמת כזה הנושא עלה, אפשר להגדיר את זה להיות שמח באיפה שאתה נמצא היום בחיים, או בתהליך שאתה נמצא בו היום, ובעצם בהסתכלות אחורה, או במין למידה מהעבר, מתקופות אחרות בחיים, שאני יכולה להסתכל עליהם היום מהעתיד כאילו, ומה אני יכולה לקחת משם. אז באופן יותר ספציפי, אם אני חושבת על תקופת הרווקות, לעומת איפה שאני נמצאת היום, שתודה לאל יש בעל וילדים, מה אני יכולה ללמוד מתקופת הרווקות, ואיך אני יכולה להביא את זה להיום, לאיפה שאני נמצאת היום, כי תמיד יש משהו שאפשר לקחת מהתקופות הקודמות בחיים שלנו, וליישם או ללמוד מהם היום. אוקיי. אז באמת מה אפשר לקחת מזמן שהוא כל כך שונה, נכון. מסטטוס שאת היום? כן. את כבר לא רווקה, מה הכוונה? ואולי תקחי אותנו לזמן ההוא. כן. מה הוביל אותך, מה היית עושה, אילו ידעתי היום, כן. תקחי אותנו לסיפור. כן, זה מעניין שדווקא בתקופה היום של מרתון החיים כנשואה ואימא לילדים, אני חושבת המון על תקופת הרווקות. מתגעגעת? יש תקופות שכן, של עייפות ועומס, שאתה מאוד מתגעגע לחופש שהיה לך, להחלטות שהיו רק שלך. ואפילו רגע לשתות מים בלי לחץ, אבל בעיקר אני לומדת להסתכל אחורה ולהגיד מה אני יכולה היום, איפה אני נמצאת היום, שיום אחד אני אסתכל אחורה על איפה שאני נמצאת היום, איפה אני יכולה דווקא ללמוד ממשהו שעברתי בתקופה ההיא, או מה אני יכולה לעשות אחרת, או האם בכלל אני מתחרטת על דברים מסוימים, או שהייתי עושה אותם אחרת, ואיך זה משפיע עליי היום. זה פשוט מלא דברים שכאילו אני כל הזמן חושבת. אחד הדברים שאני אומרת, שואלת את עצמי זה, האם ניצלתי את הרווקות שלי עד הסוף? או אולי עד הסוף זה מאוד גדול, וזה מאוד כאילו, האם ניצלתי בצורה שהייתי יכולה, כמו שצריך עם מה שהיה לי באותה תקופה? ואיך זה היה משפיע עליי היום? אולי לפני שנמשיך בו, אני מאוד אוהבת להגדיר את המילים שכולנו מבינים בכביכול. מעולה. אבל כל אחד מכניס את המשמעות שלו, או רגש שלו לאותה מילה. מה במילון שלך המשמעות של מילה ניצלתי? האם ניצלתי? מה זה לנצל? לנצל יש גם משמעות או רגש טיפה שלילי למילה. נכון. האם
השקעתי, האם בזבזתי, האם ניצלתי, מה ניצול הזמן הזה, בהגדרה שלך, בכוונה שאת רוצה להעביר. אז אני חושבת שבתקופת הזמן שהייתה לי, האם עשיתי את המקסימום שיכולתי עם מה שיש לי. אוקיי. זאת אומרת, האם ידעתי לזהות את המקום שאני נמצאת בו בחיים, ולהגיד, אוקיי, אני לא יודעת כמה זמן יש לי, אני לא יודעת כמה זמן זה יימשך, ופשוט למלא את הזמן הזה בדברים שהרגשתי שיכולים לתרום לי, לאחרים, לתת יותר משמעות. זאת אומרת, האם פשוט השקעתי את הזמן הזה בצורה הכי טובה שיכולתי. עכשיו אני שומעת תחושה או רגש אחר, מרגיע יותר, למלא את הזמן שיש לי עכשיו בדברים שיהיו משמעותיים. כן. כי האם ניצלתי את זה עד המקסימום טיפה מפחיד. נכון. ואנחנו מובלים על ידי פחד לכל אורך החיים. ולבחון אפילו איזה מילה אני משתמשת, כדי לעשות את החקירה הפנימי הזו, היא מאוד עוזרת. כי לנצל מה קנה מידה, מי יגיד לי עד המקסימום, עד לרגע האחרון. כן, מה הקו הזה. בדיוק. אבל למלא, אם אני נמצא באיפה שאני נמצא, ולמלא את זה בדברים טובים, יעילים, משמעותיים, זה נותן טון או רגש אחר למאזין ולעצמי. נכון. כן, ובגלל זה אני גם חושבת על זה הרבה, כי אני אומרת, גם היום, יש דברים שאולי בעתיד אני אסתכל ואני אגיד, אוי, האם עשיתי את זה למקסימום? אבל גם היום אני נמצאת במצב, או בידיעה מסוימת, שבעתיד, כנראה אני אהיה במקום אחר. זאת אומרת, זה תמיד קל בדיעבד להסתכל אחורה ולהגיד, טוב, זה לא היה המקסימום, אבל אולי זה כן היה המקסימום של פעם, וזה כל מה שיכולתי לעשות ולתת. אנחנו צריכים לקחת גם את הזמנים שהיו, גם את המצב שאני הייתי בו, שהמשפחה הייתה, זאת אומרת, יש כל כך הרבה דברים, וזה מאוד קל לבוא ולשפוט ולהיות שלילי לגבי זה. ואני חושבת שבגלל זה אני כל הזמן אומרת, אוקיי, אבל איפה הייתי אז? האם זה היה רלוונטי? האם הייתי מסוגלת בכלל? ולא לבוא ממקום של, אוי חבל, ואוי אני שופטת את עצמי. זה כמו שהיום באימהות אני שומעת הרבה, אני מחפשת טיפים מאימהות, והרבה אני שומעת, אני הייתי עושה ככה, או אם רק הייתי עושה ככה, ואני מבינה את זה, ואני רוצה כאילו לנצל את זה באימהות שלי, ליישם את זה. ליישם. אבל מצד שני, אני אומרת, אבל הייתה סיבה שאולי האימא הזאת לא עשתה את זה בצורה הזאת, או שלא הגיעה למקסימום של מה שהיא רצתה להיות, כי היא הייתה בתוך זה וזה היה שונה. אז כן יש מקום לחסד, ולא לבוא ממקום שופט, אלא ממקום של, אוקיי, מה הכלים שאני יכולה ללמוד, האם אני יכולה לשנות אפילו את הפרספקטיבה על היום, בהשקפה על העבר. בדיוק, כי אם חיים זה ספר, ובספר יש פרקים, אז לפרקים שאנחנו נמצאים עכשיו, יש פרקים קודמים, שהדמות היא מתפתחת, זה משהו התפתחותי, שקשה לדעת בדיוק מה לעשות בכל פרק, כי זה סיפור מתפתח, זה קשר עם אלוהים שהוא מתפתח, זה נסיבות שונות שלוקחים אותנו מפרק לפרק, יש פרקים שאני מסתכלת, אומרת, מי הכניס לי את הפרק הזה, זה לא שייך לספר שלי. נכון, לא תכננתי. אבל זה כן, זה נמצא שם. נכון. קחי אותנו לפרק של רווקות, וספרי לנו מה ההתבוננות שלך מהפרק של היום לשם. כן, אז אם אנחנו, אולי זאת אומרת, הייתי רווקה עד גיל 24, אבל אני לא אדבר על כל הילדות שלי, אז אני אתמצת, אולי אני פשוט אצמצם את זה לתקופה של אולי אחרי בית ספר, זאת אומרת, סיום תיכון, ועד באמת שהתחתנתי, שזה בערך 4 שנים, כמובן שיש את הצבא באמצע, ולמי שכן שמע את על הטראומה שדיברנו
הפודקאסט הקודם, אז כן, יודע פחות או יותר מה עברתי בתקופה הזאת. ואני חושבת שבגלל זה, יש לי, זה התחיל כן בצורה קצת יותר שלילית, כשהייתי מסתכלת על העבר, והייתי אומרת למה הייתי צריכה, כמו שאת אומרת, לא תכננתי את הפרק הזה בחיים שלי, והלוואי והייתי יכולה אולי לעשות יותר, אבל המציאות שלי אז הייתה שהיו לי שנתיים, שבהם כן הייתי מוגבלת יותר מבחינה נפשית, וגם פיזית, עם מה שיכולתי לתת ולעשות. והרבה פעמים, אני חושבת שאולי בגלל זה אני חוזרת הרבה פעמים אחורה לתקופה הזאת ושואלת את עצמי, כי אני זוכרת שאז הייתי אומרת, 20 עד 22, זה כאילו תקופה שאתה הכי אמור לפרוח, לנצל, כי אתה סוף סוף מחוץ לצבא, ואפשר לעשות כל כך הרבה, יש אנרגיות, לפני הלימודים קצת, ובהתחלה הסתכלתי ואמרתי, למה דווקא השנים האלה? היום כמובן אני יודעת שזה תזמון של אלוהים, ושזה היה חלק מהתוכנית שלו, וזה השפיע קדימה בכל כך הרבה דברים. ואני כן זוכרת, לפחות כמאמינה שגדלה בגוף המשיחי, שתמיד איפשהו בכל מיני מקומות עלה הנושא, כאילו זה תמיד עולה כל העניין של נישואים, ומי יהיה בן זוג שנתחתן איתו, אז כמובן שאחרי צבא זה כאילו, טוב, אני בשלב הזה. אני צריכה את הפרק הזה. זהו, זה עכשיו. לפתוח שהוא שם, בדיוק. אפילו אם זה עוד שנה, שנתיים, אבל תבילו את הפרק הזה לסיפור שלי. למה? נכון. כי זה מה שקרה לחברות מסביבי, לאחיות, כי זה הדיבור. את כבר אני זוכרת שגם אמרו לי, כשחגגתי 20, אמרו לי, וואו, את נכנסת לעשור המשמעותי של החיים שלך. אומרים שבעשור של בין 20 ל-30, את תקבלי את ההחלטות הכי משמעותיות בחיים. זה כאילו, כנראה סטטיסטיקות או משהו, כן, וזה בהחלט היה, כן, יום הולדת שמח. ואני זוכרת שחשבתי על זה, ואמרתי, נכון, אומרים שאתה הרבה פעמים תפגוש את הבן זוג, ומתחילים להביא ילדים, ועבודה וקריירה, כאילו הרבה בחירות מאוד גדולות נעשות בעשור הזה. ואני זוכרת שכאילו אחרי שאמרו לי את זה, חשבתי על זה ואמרתי, טוב, אז what's next? להתחתן קודם, לא? זה כאילו, יש פה איזשהו סדר. תסריט. כן, מישהו כתב תסריט. מישהו כתב תסריט. ואני הדמות כרגע, הדמות המרכזית בסיפור שלי. אבל איפה הוא? איפה הוא? בדיוק, עוד שאלה מעולה. האם זה הוא? כן. חלפו פה כמה? שזה מעניין, כי זה באמת משפיע, כי את לא משנה לאיפה את הולכת ומה את עושה. עולות מחשבות של, יכול להיות שהיום אני אפגוש אותו? הוא, כן. זה הוא, וכן, ואת מתחילה ככה לחשוב יותר בכיוון. אם הוא הציע, כן. כנראה זה הוא, אבל נכון. למה בפנים לא קורה שום דבר? נכון. אבל אם ואני לא אבחר בו, מי אמר שיבוא הבא בתור? ואם נכון. כבר בחרתי ואני יוצאת איתו, האם הוא, אם אני אתחתן איתו, הוא היה צריך לחכות? נכון. וואו, כמה מלא. דילמות, פחדים. זה באמת, אני באמת זוכרת את זה כתקופה שאתה מתחיל, זה פשוט בלבלה אחת גדולה בראש, של, אוקיי, אני אשחרר את זה לאדון, זה בידיים שלו, אבל מצד שני אני צריכה לעשות איזשהו צעד, אני צריכה לדעת, אני לא צריכה, באמת מלא דברים שעולים. משפטים גדולים, מאוד. אני מתחברת, אני אשחרר את זה לאדון, מה זה אומר? איך עושים את זה? מישהו אמר, רק אמרו את המשפטים, את הסלוגנים שיש שם משמעות, אבל אני מבין איך עושים את זה. פרקטית, איך אני עושה את זה. בדיוק. וגם באמונה הרי צריך לקחת צעד, אז איפה הצעד, איפה לחכות, איפה להישען אחורה, איפה, וזה באמת הייתה תקופה, אני זוכרת נפשית, גם עם כל מה שעברתי אז באופן אישי, עם כל הקטע של הטראומה, זה היה מאוד, כי לא הרגשתי בפנים שיש לי את המוכנות מבחינה נפשית, איפה שהייתי, אבל כאילו היה איזשהו... אבל מישהו אומר... כן, יש זמן מוקצב, כביכול הדברים האלה. מי אמר? איפה הקאונסל שאמר את זה?
ואיכשהו זה מנהל את החיים, אולי לא בצורה הכי, כאילו עכשיו דרמטית, אבל זה מנהל את החיים, את המחשבות. בעשור הזה, ממש. כן, ובעיקר כי רואים בחברה שזה קורה מסביב, שמתחילות חברויות, חתונות, ואז גם נוספות המחשבות של משהו לא בסדר איתי, איפה השינוי, זאת אומרת השינוי הזה כמה הוא צריך להיות, או איפה אני צריכה להיות בתוך התהליך של השינוי לפני שיקרה משהו. אני מכירה את הסיפור בשתי מילים, שבחורה שאמרה אולי משהו לא בסדר איתי, כן. ויצא לבן אדם ל4 שנים רק שהחברה וההורים יהיו רגועים. השקט הסביבתי. והיא ידעה שהיא משקרת לו, משקרת לעצמה, אין שם שום דבר, כן. אבל לתדמית, לזה שאני בסדר, היא פשוט ריסקה את החיים שלה ושלו, כן. בשקר הזה, רק שיגידו ויגידו שאני בסדר. וזה כל כך קשה, כי את יודעת, זאת אומרת, היא כמובן ידעה, שהיא לא מנסה לפגוע, היא לא מנסה לשקר, זה לא מה שהיא רוצה. היא ממש רצתה לשקר. כן. היא הבחורה הספציפית הזו, הבנתי. ידעה מה היא עושה. היא ידעה שהיא רוצה, אוקיי. אז אני מכירה גם עוד סיפורים, כן, אז יכולים להיות גם סיפורים, גם כל אחד זה ישפיע עליו גם קצת אחרת, אנחנו יודעים שמהלחץ אולי, יהיו כאלה, הנה את אומרת שהיא רצתה ממש לשקר ולבנות פה משהו, ויש מישהי שתיכנס לסיטואציה ולא תדע איך לצאת, כי היא פשוט מרגישה, הלחץ פשוט גובר עליה, ואת מקבלת החלטות מתוך הלחץ הזה, וזה יכול, כן, ואנחנו יודעים שההחלטה גורלית אחת תוביל לשנייה, ולפעמים את נכנסת לסמטוחה, ואיך יוצאים מזה? אם יוצאים, כי קשר 4 שנים יכול נכון. להתקרב לגבול מאוד מאוד מסוכן, נכון. ואז אם כבר חצינו גם את הגבול הזה, כי 4 שנים זה, אז נכון. האם אפשר לצאת מזה? נכון, וכמה פגעתי בבן אדם השני, והשפעתי לו עכשיו על החיים קדימה. אני באמת זוכרת את הטורנדו הנפשי, באמת ממש זוכרת את זה. כי שוב, אני לא הרגשתי שאני מוכנה לקשר, אבל הייתי צריכה את הקשר הזה, זאת אומרת, זה היה צריך לקרות. גם אני באה מבית שאצלי התחתנו מוקדם, האמא והדודות והאחותי וכולם, ואז את באמת אומרת, אוקיי, אז אם כולם התחתנו מוקדם והכל אצל מלאך, אז כנראה שבאמת משהו לא בסדר איתי. וזה לא עוזר לשמוע את אלוהים, וזה לא עוזר להבין איפה את נמצאת בחיים שלך, וזה רק הופך את הכל הרבה יותר מסובך. בדיוק, האם זה סרט שלי? כן, במקום השקט הזה את מלאה ברעשים. אוקיי, בואו נחשוב על מאזינים, שיכול להיות ממש מתחברים, מבינים, מזדהים, כן. מה אפשר להציע? דבר אחד שאני חושבת במיד, ואני בגיל שלי היום, חושבת שזה אולי דבר העיקרי, שאם לא יהיה לי לאן מחר, את המסר הזה אני רוצה להשאיר. תלמדי לדבר עם עצמך. אל תהיה מובל על ידי סלוגנים, על ידי סרטים של מישהו אחר. קלישאות. על ידי רגשות. תשבי, תדברי איתך שיחה כנה, את וליליאן, את ואביגל. רגע, תעצרי. כן. מה את מרגישה? נוח לך? את מפוחדת? ממה? תתחילי לדבר בכנות, לא בכאילו, לא בקלישה רוחני, לפעמים אנחנו עושים את זה. נכון. אלא, אלוהים, אני מפחדת. כן. ילדותי, ממה? נשים את זה על השולחן. לא אתחתן. אוקיי, אם אני לא אתחתן, אז משהו לא בסדר איתי, אוקיי, נכון. מי אמר? כל הרפרנסס האלה ששמענו, כל מה כאילו הלכנו עם אוסף של כל מיני דברים שאנשים אמרו, וזה תמיד הפחיד. נכון. הנה ה20 שכל כך גורלי, במקום לעודד זה נורא זה מאוד מפחיד. כן, האחריות. אז שבי, תדעי לדבר עם עצמך, תהי כנה,
תחפשי מה מוביל אותך, מה מניע ממה שאת עושה או לא עושה. אם זה פחד, זה תסריט הכי רע, זה לא טוב, יהיה חרטה אחרי זה. נכון. אבל אם זה מתוך פחד נורמטיבי, תפרקי, תגידי. כן. מה את יכולה להציע? וואו, זה טיפ מעולה. אני אומרת, כן, זה. כן, אני חושבת גם ללמוד, אני חושבת שצריך גם ללמוד, זה מתקשר למה שאת אומרת, וזה ללמוד להתפקס על איפה אני נמצאת היום. אז אם את עושה את זה דרך הדיבור, של את מדברת עם עצמך, להסתכל סביב על איפה אני נמצאת בחיים שלי, מה הגורמים המשפיעים בחיים שלי כרגע, הנה לדוגמה, אני הייתי במצב נפשי לא טוב, האם זה בכלל חכם? האם זה בכלל חכם בשבילי עכשיו ללכת ולחפש או to pursue, מה שזה לא יהיה עכשיו קשר? האם אני גם חושבת על הבן זוג? האם זה משהו שהוא מוכן, היה רוצה עכשיו להתמודד איתו? ואחד הדברים אני חושבת שאנחנו לומדים בחיים, וזה רלוונטי פה ובכל כך הרבה דברים אחרים, זה פשוט לא להסתכל על צדדים. וזה כל כך קשה. כל כך קשה. אני הסתכלתי על 1,001,000 בחורות מסביבי. השוויתי. כן, השוויתי, וזה להשוות, וגם דיברנו על זה בפודקאסט הקודם, קצת נגענו בזה, אבל אתה לא יכול להכניס את עצמך לסיפור של מישהו אחר. לא, אתה יכול, אבל אתה עושה את זה, אבל צא מהסרט, זה לא תפקיד שלך, זה לא תפקיד שלך, מה אתה עושה פה? ופה מתחיל הבלגן. בדיוק. ופה מתחיל הבלגן. והנה, איך זה בא לידי ביטוי היום? כי גם היום אני יכולה להשוות בתוך האימהות, בתוך הנישואים, חסר למה להשוות, ועוד בעידן שלנו שהכל באינסטגרם, והכל פשוט out there, זה כל כך קל וכל כך מסוכן. ואם יש מישהי רווקה צעירה שמקשיבה, וכאילו אם בא לי להגיד לה משהו באמת מכל הלב, זה פשוט עם כל הקושי שבדבר, תנסי לעצום עיניים, או תשימי, כמו עם סוסים, תנסי לשים משהו. גם לי יש את הקושי, כי אותו קושי שלה יש היום ברווקות, לי יש היום באימהות. וזה לא נגמר. יבוא משהו אחר בעתיד. פרק הבא. יבוא הפרק הבא, וזה לא ייגמר, ואנחנו כל פעם מקווים לסוף של זה. ככל שאנחנו לומדים, ממש, ככל שלומדים יותר מוקדם, זה יעזור. כן, אם אני אדע, אני אקל על עצמי בחיים, אם אני אדע כבר להתמודד עם זה, והנה לדוגמה משהו שאני עושה, אז אין לי סושיאל מדיה בטלפון, ואני מנסה, אני אולי אכנס פעם בחודש חודשיים, כי אני יודעת שזה לא עושה לי טוב, כי אתה גם נמשך לתחום שמעסיק אותך, שאתה כרגע נמצא בו בחיים. אז אם את רווקה, אז את תראי פתאום את כל הזוגות, ואת האירוסין, ואת הנישואים, והאם זה עוזר לך בלהבין איפה את נמצאת, ומה המצב שלך, ובאמת אני מצאתי חופש בזה, זה תמיד קל לבוא ולהגיד, אני רוצה שמישהו יבין את זה, אבל אפשר, בכל תחום בחיים אפשר ללמוד שלא להשוות, או לעשות את המאמץ, לא להשוות, באמת משתלם, ובאמת נותן שקט וחופש. מאוד מסכימה, כמו שאת אומרת, כמו סוס, להתבונן, להקשיב, לשבת, לעצור קודם כל. כן. לא לעשות את זה בריצה, לשוחח, כי ברווקות באמת, לנצל, אני הייתי אומרת במילים שלך, למלא את זה עם משהו משמעותי, לכו תיסעו, תעשו שליחות, נכון, התנדבויות. ללמוד, לא כדי, לא מהפחד. נכון. אבל וליזום קצת, ולהסתכל איפה האנשים, איפה הדמויות. איפה האפשרויות. ולחשוב ביחד עם אדון, אם זה הדמות שאיתו אני רוצה להמשיך ללכת. או לא, בלי פחד, מלווה את רוב ההחלטות שלנו. נכון. אנחנו יצורים
שמפחדים מהכל כל הזמן. ממש. ואם אנחנו לא יודעים להגיד את זה לעצמנו, וואו, כמה כובד, כמה אשמה, כמה דברים מיותרים. והיום שאת אימא, בעצם באמת אפשר להסתכל, להגיד, כולם בקריירה, הן ממשיכות. נכון. אני עם ילדים, אני החלטתי, אני בפרק הזה, נכון. אבל אחרות, ועוד מה פחד כל אומר? הזמן, כל הזמן. אביגל, כשהם יצאו מהבית, עתי, בלי קריירה, בלי לימודים, בלי זה, אוקיי, מי מדבר איתי? זה נכון. המסר שאני רוצה להשאיר. שבו, דברו, תבינו של מי הקולות האלה. כן. מי כל הזמן מפחיד אותי. האם זה הגיוני שזה אלוהים מדבר? האם זה הגיוני בכלל שהוא יגיד לי דבר כזה? לא, אם מסתכלים על דמויות בתנ"ך, נעמי ורות וריבקה ורחל וחנה רווקה הנביאה שחיכתה לישוע, כל כך הרבה דמויות שאלוהים מראה, לא משנה אם את תכירה, או אם את לא נשואה, או אם את נשואה אבל הלכו לך בעל וילדים כמו לנעמי, הרות שיש המשך. יש תקווה. יש תקווה, אני נמצא בפרק הזה, בתור בוס, בתור זה, בתור, אני הדמות שידאג, שילווה. ואם זה סרט שאת לא אוהבת, שבי דברי עם עצמך. נכון. שבי דברי עם עצמך, למה? כן, ואנחנו כל הזמן, גם כשיצא לי לדבר איתך על זה קצת, גם אמרתי, אני ובעלי, אחד הדברים שאנחנו עושים, התרגיל שאנחנו עושים, כשאנחנו מתחילים להיכנס למרוץ החיים והלהשוות והפחדים, אנחנו אומרים אחד לשני, רגע, אנחנו נתגעגע לזה. אנחנו היום נמצאים בעבר, שיום אחד אנחנו נסתכל אחורה ונגיד, איך בא לי עוד יום אחד עם הבן שלי בן 3 והקטן בן שנה, כאילו אני אסתכל אחורה ואני ארצה את זה. אז האם זה שווה להיכנס לכל הפחדים ולמה יהיה ואיפה אני, זו המציאות שלי, זה מה שאלוהים נתן לי, ואני לא אזכור כל כך הרבה דברים, הדברים היחידים שאני אתגעגע ואני באמת תרצה, זה לחזור אחורה לרגעים האלה, של הברכות האלה, ואני גם חושבת שכמו שאמרת, שיש יש כל כך הרבה תקווה, זאת אומרת, זה לא, זה שעכשיו יש מישהי לא נשואה, ואולי מסביב, כן, זה לא אומר שזה לא, וזה לא סוף הסיפור. זה לא סוף הסיפור, ואחד הדברים שבאמת יצא לי גם לדבר עמכם וגם ללמוד זה שהתקווה הזאת, אנחנו צריכים להתקדם עם התקווה, וכמו שאת אומרת, לא עם הפחד, עם התקווה, של אלוהים יש תוכנית מדהימה בשבילנו. וביטחון בו. ביטחון. שהוא כותב לו ספרי איומה, אומרים? אימה. אימה? נכון. זה לא הז'אנר שלו. נכון, נכון. הוא כותב סיפורי חיים מאוד משמעותיים. הוא נמצא, לא רק כותב, הוא נמצא שם בתוך הסיפור. וזה ייחודי לנו, לכל אחד. בוא נכיר, בוא נלך איתו יד ליד, להישרף, to kick out him, ולשרוף את הספר, או לקחת ספר ממישהו אחר. זה לא חכם, במילים הקלות. כן, נכון. תודה אביגל, כרגיל. תודה לך. ממש טוב לדבר איתך, ומקווים שמאזינים יקחו כמה דברים, וימשיכו לחשוב. והתקדמו בתקווה. כן. כן. שבת שלום. שבת שלום. אזכרה אלוהים ומאיה השיחה ותתעטף רוחי סלם. אזכרה אלוהים ומאיה השיחה ותתעטף רוחי סלם.
אזכרה נגינתי בלילה עם לבבי אשיחה ויחפש רוחי אזכרה נגינתי בלילה עם לבבי אשיחה ויחפש רוחי